נקי, אפשר לכתוב ספר על הסיבות שונות. אבל בסוף, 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 זה כי אני פסיכי, ואני חושב שאם צוחקים עליי זה לא מספיק טוב. בסוף, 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 זה מתקזז ל... למה אני לא רוצה שיצחקו עליי? כי אני לא רוצה שיצחקו עליי. זהו. אין לזה איזה סיבה, אין לזה איזה סיבה רציונלית. אז יצחקו עליך, יפטרו אותך, יבכו עליך, אז מה קרה? לא, לא רוצה את זה. אז למה אתה לא רוצה את זה? לא יודע. בסוף, כל הסיבות, אתה בסוף מגיע לזה שאתה לא יודע למה. אוקיי, אבל אם אתה מבין שאתה לא יודע למה, אז או שאתה משלים מזה, או שאתה לא לחוץ מזה. אבל אם אתה באמת מבין שאתה לא יודע למה אתה מפחד, אז או שאתה לא מפחד, או שאתה לא יודע למה, אין לזה פתרון. יש אנשים שלא אכפת לי. נכון, או שלא אכפת לך, נכון. זה אומר למה שאני אכפת לי. יש דברים שכן אכפת לי. כן, יש דברים מסוים שלא אכפת לך. שלא אכפת לי. כן אכפת לי. למשל, שלא יתפרו אותי, יעבור את זה, כן. נכון. אבל שצחקו, שצחקו. נכון, כי זה אכפת לך, אבל זה לא אכפת לך. אני לא מרגיש, אני לא רוצה שהם צחקו אם זה נפשר, אבל לי לא אכפת לי שהם צחקו. בסדר, כרגע לא אכפת לך. יכול להיות שמחר אתה תעשה איזה סטנדאפ למשל. ואז כן תפחד. יכול להיות. אם העבודה שתקשיב, העבודה שלך היא לא להופיע בפני אנשים, יש לך עבודה מסוימת, אני אומר שצחקו, מה אכפת לי. אבל הוא, העבודה שלו, זה המקצוע שלו, זה המקצוע שלו. לא יפיע לאנשים. נכון, אבל המקצוע שלו זה לעמוד ולדבר. כן, זה המקצוע, הוא כדי להתפתח מבחינת הקריירה, הוא צריך להיות מסוגל לתת הרצאות. פרזנטציה. מה זה פרזנטציה? פרזנטציה. הוא צריך להיות מסוגל לתת נאום. זה המקצוע שלו, זה כמו שאתה מפחד שיפטרו אותך, הוא מפחד שהוא ייקשר במקצוע. שיקשר, ויפטרו אותו. כן, כן, אבל לא משנה, אבל כרגע עוד להגיע לזה, כרגע הוא בקטע של הערכה. אז מה תשרע מזה? בסדר, אוקיי. בוא נמשיך. אוקיי. כשאתה אומר שאתה לא רוצה, פירושו שאתה חושב שהמציאות יכולה להיות אחרת. כזה אנחנו מסכימים? כן. יפה, עכשיו, כשאתה אומר אני לא רוצה את המצב הקיים, פירושו אני חושב שיכול להיות אחרת. עכשיו, לכאורה, לא יכול להיות אחרת. כי מחויב שתרצה להעריך את עצמך, מחויב שהערכה הזמית חתיה משפעת מאחרים, ומחויב שיש את האופציה שתיקשר. אם זה מחויב, וזה מחויב, וזה מחויב, אז למה אתה, אז איך יכול להיות שאתה רוצה שיהיה אחרת? אי אפשר שיהיה אחרת. מחויב שתעריך את עצמך. מחויב שאם הם יצחקו עליך שאתה לא תעריך את עצמך. מחויב שאם תיקשר שלא תעריך את עצמך, בלי קשר אליהם. ומחויב שאולי תיקשר. ולכן מחויב שתפחד, אין אופציה אחרת. מה זה אני רוצה? איך אתה רוצה? אתה רוצה משהו שלא קיים. אני רוצה שהוא יגלה למה הוא חושב שזה לא מחויב. אוקיי, כי אם לא היה ספק, אולי היה חושב. אני רוצה שהוא יגיד שזה לא מחויב. אה, לא, אבל הוא חושב שזה לא מחויב. הוא אומר שזה לא חושב שזה. אני רוצה שהוא יבין שבלב שלו הוא לא חושב שזה מחויב, כי מה הוא חושב שזה מחויב? אולי אומר אני רוצה לשנות. בין אם היית בטוח שמחויב שאין אופציה אחרת, אז זה היית אומר זה המצב וזהו. אוקיי, אז מה הבנת? מה אמרתי עכשיו? אני כאילו חושב שזה מחויב ש... זאת אומרת, זה מחויב שההתעללות הערכתי שלי תפגע באחרים, וזה מחויב שהערכה העצמית שלי תיפגע אם היא ככה וככה, ולכן זה מחויב שתהיה את האופציה שאני מפחד. נכון, מה פספסת? פספסת גם מחויב שיש אופציה שאני אכשל, אבל פספסת את הראשון, מחויב שאני אעריך את עצמי. את זה, זה כל כך מחויב לך שאפילו לא אמרת את זה ברשימת המחויבים. אתה כאילו אומר, אתה עושה שם שקר. מה זה? מאיפה זה בא? מאלוהים. מאלוהים. אתה אלוהים. ראיתי אלוהים, הייתי עושה שקר, אבל אני לא יודעים. ראית אלוהים? אלוהים עושה את הרש. מה? הכל את הרש שלו. כן, בוא נתקדם. עכשיו תסתכל. כשאתה עכשיו דיברנו על מחויב, מה שאתה הצלחת להוציא מהפה שלך, אני חושב שמחויב שאם הם לא יעריכו אותי, שאני לא אעריך את עצמי. אבל מה ש... עכשיו, זאת אומרת שאתה מסוגל לדמיין שהם לא יעריכו אותך, ועדיין תעריך את עצמך. אוקיי? אבל מה שאתה לא אמרת, אתה לא אמרת מחויב, אתה לא הזכרת, אני חושב שמחויב שאני אעריך את עצמי, כי זה אתה לא מוכן לדמיין שיכול להיות שלא תעריך את עצמך. זה עוד יותר מחויב עצמך. אתה הבנת מה אני עכשיו? כן, מה הבנת? שלא הסתרתי את זה שזה מחויב שאני אעריך את עצמי. כי הוא הכי בסיסי. כי אם אתה נפטר ממנו,
תבין, כי גם אם תפתור את הבעיה של מה הם חושבים עליך, יכול להיות שאתה לא תאריך את עצמך, כי אתה תיקשר. גם אופציה. אבל את זה לא הזכרת. וזה הדבר הכי חשוב. מה אני טוען? שזה היה קצת מחויב אצלי ש... אפילו לא, מבחינתי אפילו אין אופציה שאני לא אאריך את עצמי. שלא קיים מבחינתי כזה אופציה. מה, אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו זה בסדר. עכשיו זה בסדר גמור, רק תהיה מודע לזה. אוקיי, אז מה מבחינתך? אז אמרת, אני לא רוצה את המצב, פירושו אני רוצה שיהיה אחרת. עד כאן הגיוני. עכשיו, מה מתוך מה שאמרת, אתה רוצה שיהיה אחרת? מה יהיה אחרת? להעריך את עצמך מחויב, אם חושבים שאתה לא בסדר, מחויב שלא תעריך את עצמך, ואם אתה עולה לבמה, מחויב שאולי תיקשר. אז זה מחויב בכל. אז מה אתה רוצה שיהיה אחרת? אי אפשר שיהיה אחרת. אני רוצה לפחד, אבל עדיין להרגיש טוב עם זה שאני מתפחד. שאני אוכל להגיע למצב שאני גם מפחד, אבל עדיין להרגיש טוב עם זה שאני מתפחד, שאני מסוגל להרחיב את זה. אני עכשיו עברנו לנושא אחר בכלל. אתה אומר, אני רוצה לפחד, הבנתי שמחויב שאני אפחד, רק אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי או לא אפשרי. מה זה נקרא להרגיש טוב? שקורה את מה שאתה רוצה, נכון? אתה רוצה לפחד? לא. אז מחויב שלא תרגיש טוב מזה. הוא לא ירגיש טוב, זה לא טוב. אנחנו בודקים מה המהות. להרגיש טוב פירושו לרצות את הדבר. נכון? מתי אתה מרגיש טוב? מה אמרת? אמרת, אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. נכון? כן. הוא לא מוכן לאופציה שהוא ירגיש רע. זה לא מוכן. להרגיש רע לא מוכן. מה פתאום? בן אדם, כל בן אדם ישתות, הוא הטבעי, הטבעי שלו, הטבע שלו. נכון, הוא בן אדם אנושי, נכון? רגשי, בל רגשי כולו. נכון, יש לו בל רגיש. נכון. עכשיו בוא נתקדם. מה אמרת? אמרת, אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. מה זה נקרא להרגיש טוב? לרצות את הדבר. במה תלוי אם תרגיש טוב או לא? אם אתה רוצה אותו או לא, נכון? כן. עכשיו, אם אתה לא רוצה את הדבר, מחויב שתרגיש רע. כן. אוקיי, עכשיו אתה רוצה לפחד? לא. אז מחויב שתרגיש רע. השאלה היא, אם אני יכול להגיע למצוא שאני כן רוצה לפחד. רגע, אני שאלתי אם זה מחויב, אמרת לי ש... תזיל לי מחויב, אין אפשרות. אם אתה מוציא מהפה שלך את המילים, מחויב שאם אני לא רוצה את זה אני ארגיש רע, פלוס מחויב שאני לא רוצה לפחד, מסקנה מחויב שתרגיש רע אם אתה מפחד. אז אני רוצה לבדוק אם זה באמת מחויב. אז דבר ראשון, אם אתה רוצה לבדוק, אז דבר ראשון אני תגיד שזה מחויב. אם אתה אומר, אני רוצה לבדוק, דבר ראשון אני תגיד, זה מחויב. אז מה יש לך ספק אם זה מחויב או לא? כל מה שאמרתי, יש ספק. אני אומר, כל מה שאתה חושב, לא יודע באיזה הקשר, זה לא מחויב. נכון. אבל אם אתה חושב את זה, אז אין לך מלא אופציות נוספות. אבל אתה מחויב לך שאם אתה רוצה שתרגיש רע, אם זה לא קורה. ומחויב לך שלא תרצה לפחד, ומחויב לך שתרצה להעריך את עצמך, ומחויב לך שמה שחושבים עליך, ומחויב לך. יש לך, אתה בן אדם מלא מחויבויות. כן, המון רק לפעמים. כן, לא פלא, סתם, אני לא יודע אם הוא בזוגיות, אבל לא פלא למה הוא לא יכול להיות בזוגיות, כי הוא לא יכול להיות מחויבות, אמרה, יש לי כל כך הרבה מחויבויות, הרבה מחויבות. עליאב, יש לי הצעה בשבילה. כמו בעל קורא בבית הכנסת הדתי הזה, הדוס הזה, לא רוצה לקבל, לא רוצה לחלק לקשר, אז הוא חוזר לעצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם חזרה, ואומרים את זה חזר וחזרה, שלא יקשה. אבל לא, ויש כאלה, אני מבין אותך, אבל יש כאלה שלמרות שהם חוזרים מהפעם, הם מפחדים על זה. אוי, בואי, אני מקווה שלא אני. יש כאלה שמפחדים בכל מקרה. טוב. מפחדים פאניקה כזה. כן, מפחדים, נגיד ביום כיפור, מפחדים לטעות ביום כיפור. אוי, אוי, אוי. יש כאלה שעושים הוא אומר, לא שכחתי כשהוא שכח. לא משנה, לא משנה, בוא נמשיך. אה, זה לפעד לשיחה לשיחה. בוא נמשיך. מה אתה מבין? אתה מפספס משהו בסיפור. או שמה שאתה חושב נכון, ואז זה מה יש, או שמה שאתה חושב לא נכון, ואז יש פתרון.
כאילו, אם כל מה שאמרת עד עכשיו זה אמת, אז זאת האמת, זה מחויב שזה, מחויב שזה, מחויב שזה, מחויב שזה, מסקנה ככה וככה, אז זהו, זה מחויב. אבל אתה לא משוכנע שזה מחויב. אבל אם אני חושב שזה לא נכון, זה בעצם הפתרון. אם אני חושב שכל מה שאמרתי לא נכון, או שזה לא מחויב, זה לא הפתרון, זה התחלת הפתרון. כי הפתרון זה כשאתה תבין למה זה לא מחויב, כשאתה תבין את ההיפוך. אולי כדאי לשאול... רגע, קודם כל נחדד ברמת הפורמלי. אם אתה תגיד שאולי זה לא נכון, או שזה לא נכון, זה לא יעזור לנו. אתה צריך להבין למה זה לא נכון. כמו שאתה משוכנע שאתה צריך להעריך את עצמך, אתה צריך להיות משוכנע שאתה לא צריך להעריך את עצמך. אתה צריך להביא את עצמך למצב שאתה תשנא להעריך את עצמך. שאתה תגיד, הלוואי שאני אתאה, ושיקללו אותי, ושאני אושפל, ושאני אעריך את עצמי. הלוואי שזה יקרה, אתה מבין? צריך שיהיה לך את הקונטרסט שלו. אם יהיה לך את הקונטרסט שלו, עכשיו תגיד מה בא לי היום. בא לי היום שהשפילו אותי, או בא לי היום שלא השפילו אותי, מה בא לי היום? אוקיי, בא לי שלא השפילו אותי, אבל אם השפילו אותי, מה אכפת לי? הרי אני רוצה את זה. לא פחות ממה שאני לא רוצה את זה, אתה מבין? אתה צריך את ההיפוך, לא להגיד, כן, אני מבין. זה מה שדיברנו פעם אחרונה. אני מבין שזה לא מחויב שאני אעריך את עצמי. אבל אני מאוד רוצה שאעריך את עצמי. תראה, להגיד, תרכז טוב טוב, להגיד זה לא מחויב שאני אעריך את עצמי, זה בעצם הולכת למקום של האחדות, זה שווה. אני אעריך את עצמי, אני לא אעריך את עצמי, אותו דבר. יעריך אותי, לא יעריך אותי, זה אותו דבר, זה אחד. אבל כשאתה יוצא לנפרדות, אתה נמצא רק בצד של שיעריך אותי. אבל בנפרדות יש גם את האופציה לרצות שלא יעריך אותך. יש גם את האופציה לרצות לא להעריך את עצמך. יש גם את האופציה לרצות... אני כבר אגיד לאופציה. אז אני אגיד לך, אם אתה תהיה באחד, אתה תראה את תבין, אם אתה תהיה באחד, אם אתה באמת תחקור, תזעזע, תכה חזק את האחיזה שלך שאומרת, אני חייב להעריך את עצמי. אני מחויב שאם לא יעריך אותי, מחויב שאני לא אעריך את עצמי. אם אני עלה במה, מחויב שאני אולי תהה. תכה את זה חזק, חזק, חזק עם שאלות. אתה בסוף תגיע למקום של אני לא יודע, ומה לא יודע, יש גם אופציה הפוכה. אני בכלל יכול לרצות. שלא להעריך את עצמי. אבל אני לא רוצה שזה יבוא במקום ששכנוע עצמי, אני צריך באמת להרגיש... לא, אם אתה במו עיניך אתה תראה, זה כמו תצא מהכלא, תעבוד בחוץ, אתה רואה שיש עוד אופציה, עכשיו תחליט לאיפה אתה רוצה להיכנס, עם מין או שמאל, מה בעולם? תבין, אבל כשאתה יוצא בחוץ, אתה יכול לראות את שתי האופציות. עכשיו, למה לדוגמה יכול להיות טוב שתיקשר ושלא יעריך אותך? למה זה טוב? אבל זה יגרום לך להרגיש רע, נכון? אז למה זה טוב? כי זה יגרום לך להרגיש רע. אם אתה פעם אחת תבין מה טוב בלהרגיש רע, פתרת את כל הצרות באשר הן. ולמה זה כל כך טוב להרגיש רע? למה זה רע להרגיש רע? בדיוק את מה שאתה אומר שזה רע, בוא נגיד על אותו. למה זה רע להרגיש רע? זה גורם לשנות החיים, זה גורם לשנות העולם, זה גורם לשנות עצמי. נו, זה הסיבה שזה טוב. ולמה זה גורם, ולמה זה רע שאני אשנא את עצמי ואת העולם הזה, למה זה כל כך רע? כנראה רצות אותו להיות קיים. זאת הסיבה שזה טוב. אולי תלך את הזכות יום אחד שתשנא